Si la joyeta. La joyeta pinón. La cabrín, la camón, la paprika. מה יש בסיר? בסיר יש ארבעה-חמישה בצלים, שום, לקראת שממש מתוגן, הכל טוב, להכניס קילו בשר תחון, או עוף, או מעורב, או רק בקר, אני שמה ביחד, להוסיף שמן שיהיה קצת שמן, לערבב טוב את הבשר עד שהוא נראה ככה גרגירים, להוסיף את התבלינים, כמון, פפריקה, מלח, או במקום מלח אבקת מרק טיפה, קורקום שמתי. נותנת לזה להתבשל עוד איזה רבע שעה, 20 דקות עד שזה נהיה חום, ומכניסה לבצק פילו. עכשיו הנה הבצק. הוא עשוי פרוסות, אתה שם לב? כן. אז תראה את מה שאני עושה. קונה תרסיס של פעם. אני לוקחת תמיד שניים, כדי שזה לא יקרה לי. עכשיו, אני לוקחת את זה. בדרך כלל אני שמה בצק אחד מתחת לשני, אבל אין צורך. אני אביא את הסיר. תביא לי את הסיר. אני ככה, ככה. אבל אם נשאר לזה, אני עושה קצת סוט או משהו שלא טיפה, כי זה יספיק. עכשיו, מאוד לאט, כי בצק הזה הוא מאוד מתפרק. צריך נורא לדעת לעבוד איתו. הוא מאוד מתפרק. יצבת לעניין. לא, כי בבית יש לי, אז היה לי שיש אומנם גדול, אבל עשיתי הכל. זה שספיק, כי יישאר בשר עד מקסימום. זה ייכנס לבא. לא מקפיאים, זורקים.